כרגע מה שקורה זה איזשהו פלסטר במערכת המזון, מה שאנחנו עושות. אנחנו לוקחות את האוכל שאמור להיזרק ומביאות אותו לאנשים שאין להם אוכל. זה לא משהו שהוא ייחודי לקורונה, בעיה שביטחון תזונתי יש. היה לפני ויהיה גם אחרי. There's so much food and there's so many hungry people. I came here and got some food from one of the organizations and I'm trying to just bridge the gap in my own little way with my tiny little car and I'd like to see something a little bit more organized, a little bit less Look at this I can make the best soup out of it with some carrots from there. It's delicious. כל דבר פה זה הצלה לקישור וגם למשפחות, לא פחות, יותר אפילו. אנחנו באים לכאן פעמיים שלוש בשבוע. היי, מניר, מה נשמע? שי. שלום. אז התחלנו לפני שנתיים פרויקט שנקרא מצילי המזון ירושלים, והרעיון היה בהתחלה להעלות מודעות על הנושא הזה של בזבוז מזון, שבעצם שליש מהמזון נזרק. את העצילים. זה למילון, זה נפתח אדמה. גם כן לזרוק את זה, יותר טוב שאנשים יאכלו את זה, לא? ובעצם בזמן הקורונה הבנו שהפרויקט כמו שהוא היה לא בהכרח תואם את המצב. ולכן החלטנו לבוא לפה ולקחת את הירקות והפירות ולייצר רשת של ביטחון תזונתי. בעצם מה שאנחנו עושות זה אוספות את הירקות והפירות ומחלקות אותם הלאה. נראה לי שאנשים שבאים לפה פעם ראשונה ורואים כמה אוכל נזרק כל יום, זה שוק ראשוני כזה שגם לי היה אותו. זה רק מקום אחד, יש מלא שווקים שסיטונאים בארץ. וכל סופר זורק אוכל, אפשר להכיל כאילו את כולם. יש כאן בערך 5 טון, כל ארגז זה בערך 10 קילו. לכמה אנשים זה יגיע? לפחות 300 משפחות. אני לא מכירה למשל את המשפחות שזקוקות למזון בעיסאוויה או בקריית יובל באופן אישי, אבל יש אנשים שעובדים איתם כל יום ומכירים אותם. לאן אתה מביא את האוכל בדיוק? זה למזרח ירושלים, לכל מזרח. יש לי מדרשייה באזור נחלאות של חבר'ה נוער. קוראים לזה בסיכון, אני קורא לזה בסיכוי, ומצב שם ממש קשה, בפרט משפחות שאין תקציבים. יש רשת של מאגרות עבודה של אימהות חד-הוריות שאנחנו עובדות איתן, אנחנו גם עובדים עם כמה יוזמות ממזרח ירושלים, כל אנושי, ועדי שכונות, מבקשי מקלט. אני מאוד דואגת לקהילה אפריקאית, זה ממש האוכל שלהם, כאילו הם בונים על זה כבר. אין להם אפשרויות של חל"ת וביטוח וכל מיני דברים כאלה, הם באמת נקלעו לסיטואציה הרבה יותר קשה מאנשים שיש להם זכויות. אנחנו הולכים להביא לחאן אל אחמר. עכשיו, בזמן הקורונה, נוצר מצב שממש על סף רעב. אנחנו עובדות בשיתוף פעולה עם האנשים שמגיעים מהשכונות ומכירים את הקהילות שלהם. זה פרויקט שהוא מחבר בין קהילות. וגם לעוד משפחות שפשוט קצת, נקרא לזה, נפלו בין הכיסאות של החברה, שהם לא מוכרים על ידי משרד הרווחה, שהם לא מוכרים על ידי ארגונים, אבל הם באמת צריכות את האוכל הזה מיוחד עכשיו. אנחנו במפלס השני בכניסה. כמה מכוניות יש לכם? אם יש לך עוד אנשים, יש לנו המון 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 אוכל. קורא שם מאחורה, יש גם אדמה. גם תיתן להם. ערבים, יהודים, נוצרים, גרמנים, לא משנה לי מה, שיהיה לי מצווה. מעולה, תודה רבה. זה על הפך, זה נניח בסדר. זה ממש גולף, תקין לגמרי. לא טוב. מה זה אומר? שהוא על הפך? כן, מה שנמצא לפתרון אחר. חשוב שיש הרבה תמיכה אזרחית וארגונים. אבל מבחינתי, בגלל שזו זכות בסיסית, אני מצפה ודורשת מהעירייה גם שיהיה לה איזשהו גוף שדואג לביטחון תזונתי ולחקלאות עירונית. לא הגיוני שכל כך הרבה נזרק ושאין תשתיות שהן קיימות. מבחינתי, גם העירייה וגם הממשלה צריכות לקחת בעלות לייצר את התשתיות האלה. אין איזשהו גורם מתכלל מלמעלה, אבל אני חושב ששעת החירום הזו היא הזדמנות. מה שאנחנו טוענים במשך שנים רבות, שחייבים שיהיה, מעבר שתהיה תוכנית, ושיהיו מספיק משאבים, ובטח בעת הזאת, חייב להיות איזשהו גורם, בין אם זה משרד ראש הממשלה, או משרד הרווחה והשירותים החברתיים, שיסתכל בראיית מקרו, וידאג לתכלל את כל העניין הזה. להוביל את הממשלה, לקבל את זה שזה באחריותה, לדאוג למוחלשים ביותר שבקרבנו. ולא לעשות תוכניות ולסמוך על ארגוני החברה האזרחית שהם יחלקו מזון למי שאין. לא, זה תפקיד הממשלה. יאללה. כן, חושבות שזה אחריות של הממשלה. אנחנו פשוט אומרות, אם יש מצוקה כרגע, אז נעשה פרויקט אד-הוקי שבו האנשים קמים ויוצרים את הסדר החברתי. כמה מזון בעצם מגיע לפה עכשיו? בערך?
ו-64 סלים. תודה שהגעתם היום. בעיקרון זה החלק השני של היום. בעצם היום אנחנו נעשה סלים ל-64 משפחות בכל מיני מקומות ברחבי העיר. זאת עמדה שכמה אנשים יצטרכו בעצם להפריד בין הירקות הטובים והפחות טובים. ארגז בגודל כזה הוא בערך למשפחה של 2-3 אנשים. יש מישהו שרוצה לעשות את המיון? אנחנו רוצים ליצור מודלים של קהילות שעובדות כקהילות. ליצור איזה גוף שעובד ביחד, לא איזה הרגשה שיש איזה יד עלומה שנותנת לך אוכל ואתה כל פעם לוקח ממנה. בעצם שאנשים יקחו את הכוח לידיים שלהם, גם את הידיעה איפה יש משאבים, ובתקווה גם ליצור מצב שבו אנשים יודעים איך לגדל את האוכל שלהם באזורים פתוחים בשכונות שיש בכל שכונה. עדיין יש צורך נורא גדול, המשבר הכלכלי באמת כאילו לא הולך לשום מקום, גם הקורונה לא בטוח הולכת לשום מקום. נראה לי שאפשר לראות, ונראה את זה יותר ויותר, את ההחרפה בין הפערים החברתיים והכלכליים. בעצם הרבה מהיוזמות הקיימות שנוצרו סביב הקורונה, והרבה מהעמותות שבאו כדי לתמוך באמת בתקופה הזו, עכשיו מפסיקים לתמוך, גם כי יש פחות מתנדבים ופחות תקציבים וכן הלאה. מבחינתנו העבודה פה היא חשובה כי השגרה לא חזרה, ויקח עוד המון המון זמן עד שהשגרה תחזור. אולי למדינה יש את הכלי של המוסד שיודע לעקוב אחרי אנשים לכל מיני צרכים, אבל לצערנו אין לה ביג דאטה במה שקשור למשפחות עניות שצריכות לקבל סיוע, בין אם זה סיוע במזון או בדברים אחרים. כן, אגפים לשירותים חברתיים מכירים את המשפחות הרווחה, מה שנקרא. המגזר השלישי, החברה האזרחית, משמשים אולי קו ההגנה הראשון, אבל הרשת הזאת תקרוס אם ממשלת ישראל לא תיקח אחריות על העניין הזה.